במקומות רגישים, אינו מצריך תיאום ביטחוני ומיועד לכולם. סיורים נוספים מאורגנים באופן קבוע על ידי עמותת עיר עמים. הסיורים דנים בהתפתחויות היסטוריות במזרח ירושלים מאז 1967 ועוסקים בסוגיות אקטואליות כגון גדר ההפרדה והשלכותיה על חיי התושבים, התנחלויות בתוך שכונות פלסטיניות, חינוך ותשתיות במזרח העיר, אזור E1 ועוד. הסיורים מאפשרים דיון הרחב במדיניות ממשלות ישראל בעיר ובהשלכות מדיניות זו על הסדרים פוליטיים עתידיים. הסיורים ללא תשלום ומיועדים לבני 18 ומעלה, והם מתקיימים בימי שישי במהלך כל חודש מאי. בסוף השבוע הקרוב נציין את חג הפועלים, הלא הוא ה-1 במאי. זהו היום להפגין סולידריות בין העובדים והעובדות ולהחזיר לשיח הציבורי מושגים נשכחים כגון זכויות עובדים, תודעה מעמדית ותעסוקה הוגנת. נמצא איתנו אלון לי גרין, שמפעיל בימים אלו קואליציה גדולה של תנועות וארגונים, שיקיימו תהלוכה בתל אביב לרגל ה-1 במאי. שלום אלון לי. היי אדס. אז ספר לנו ה-1 במאי, למה ועל מה? 1 במאי זה יום שעובדות ועובדים בכל העולם חוגגים מאז המאה ה-19, כדי לציין בעצם שהם הרוב בעולם הזה. הם הרוב עובדים שכירים ולא המיעוט, כמו שלפעמים נדמה, כשאנחנו מסתכלים על הזכויות שיש להם ועל המעמד שיש להם בעולם שלנו. ובמהלך השנה יש מאבקים של נשים למען שוויון, של מיעוטים, מאבקים לשלום, מאבקים לדמוקרטיה, מאבקים לזכויות עובדים. אבל ביום אחד בשנה, ב-1 במאי, כולם מתאחדים למאבק אחד, מאבק שאומר שאנחנו רוצים אלטרנטיבה וחלופה ממשית לקפיטליזם שמנצל את כולנו. אוקיי, בעצם זה אירוע היסטורי שמתקיים מזה שנים רבות. כן. איך הקואליציה בעצם פועלת? את הקואליציה בעצם, הרי כולנו פעילים כל השנה. חלקנו פעילים במאבקים נגד הכיבוש, חלקנו פעילים במאבקים למען זכויות עובדים, חלקנו פעילים במאבקים פמיניסטיים או במאבקים של שכונות, או במאבקים, המון המון מאבקים שקיימים בשטח. ופעם בשנה אנחנו מסתכלים ימינה ושמאלה ורואים מי נאבק לצידנו כתף לכתף. אנחנו אומרים, היום זה היום שבו אנחנו כולנו מתחברים במין ברית של שונים או ברית של מדוקאים, ומתוך החיבור הזה אנחנו מראים את החוזק שלנו ואומרים שאנחנו באים כדי לדרוש חלופה לקפיטליזם, חלופה למשטר שרע לכולנו. אז מה הולך לקרות ב-1 במאי? השנה יש לנו אירוע מיוחד, אירוע שלא נראה לי שהיה כמו עדיין בישראל. ב-30 באפריל, זה יום שישי, זה יום לפני 1 במאי, אבל זה היה היום הכי נוח לקיים בו את ה-1 במאי בתל אביב. שלוש צעדות יצאו מנקודות שונות בעיר, ממש משכונות שונות, שאנחנו מזמינים כל אחד לקחת ללכת לצעדה הקרובה לביתו. ובכל צעדה בעצם התאחדו להם כמה ארגונים וכמה מאבקים שונים, וביחד הם יצעדו לנקודה משותפת במרכז העיר, שם הם התאחדו לצעדה אחת ענקית שתצעד עד לגן מאיר, ושם אנחנו נקיים עצרת עם נאומים, עם הופעות ומסיבה בסוף. נשמע מאוד מאוד מרשים, אז אני מקווה לראות אותך שם. אנחנו בטוח נתראה. תודה רבה אלון לי. נציין שאירועים נוספים התקיימו על ידי גופים נוספים. מי שתרצה לחגוג את היום בתאריכו המקורי ובניחוח אותנטי, מוזמנת לצעוד שכם אל שכם עם נהגי המסעיות, פועלי המחצבות, עובדות חקלאות ועוד עובדים רבים שאינם מבלים את הפסקותיהם עם סושי וקפוצ'ינו בערי המרכז הגדולות והסוואות. המצעד של ארגון העובדים מן, שיערך ביום שבת, יצא ב-10:30 משדרות רוטשילד, פינת מזה, ויסיים גם הוא בגן מאיר עם הופעות מוזיקליות. אם אתם לא בעניין של צעדות ומוזיקה ומעדיפים לפתח תודעה מעמדית באולם ממוזג וחשוך, שווה לקפוץ לסינמטק חיפה, שם יערך פסטיבל סרטי פועלים בארגונה של המכללה החברתית-כלכלית בין ה-1 ל-8 במאי. פרטים נוספים באתר המכללה וברחבי האינטרנט. עד כאן בפינה יוצאים לשנות. שותפו אותנו באמצעות פנייה לכתובת המייל וספרו על אירועים, הפגנות ופעולות ישירות כדי שאני אדע עליהם באמצעות התוכנית. לא נסיים את סדר חברתי לפני שנאמר כמה מילים של ביקורת על התקשורת הישראלית ונתחיל עם משהו שלא תשמעו עליו בעיתונות. לפני שבוע, בגץ קיבל את עתירת אתר האינטרנט סקופ, הדורשת לשנות את תנאי הסף לקבלת תעודת עיתונאי מטעם לשכת העיתונות הממשלתית.
למרות שאין לתעודה כל ערך חוקי, דוברים, שוטרים וגורמי ממסד נוספים דורשים להציגה כדי לאפשר גישה למקורות מידע. עד כה, על מנת לקבל תעודת עיתונאי, היה על העיתונאי לעבוד במשרה מלאה משך שנתיים או באתר אינטרנט בעל תפוצה של 20,000 גולשים ביום לפחות. כעת יהיה לשכת העיתונות הממשלתית לשנות את תנאי הסף לקבלת התעודה, וזאת ההזדמנות לשאול, מה יהיו השיקולים שינחו את הגוף הממשלתי בדרישות החדשות? האם יעזרו לאמצעי התקשורת הגדולים והמסורתיים להמשיך ולשלוט בעיתונות, או שמה יקלו על אמצעי תקשורת קטנים ואלטרנטיביים ועל עיתונאים חוקרים עצמאיים? האם יש בכלל טעם להמשיך להשתמש בתעודת עיתונאי בעידן של עיתונות אזרחית, בלוגים וערוצי תקשורת אלטרנטיביים באינטרנט? ואולי הכי חשוב, בתקופה שבה צווי איסור פרסום הולכים ומתרבים והלחצים המופעלים על העיתונאים גוברים, האם אנחנו באמת רוצים שעבודת העיתונאי תפוקח על ידי גופים ממשלתיים? האם לא עדיף לבטל את הדרישה לתעודה מטעם הממשלה כדי לסקר חדשות? אולי נכון יותר לאפשר גישה חופשית למידע, כך שכולנו נוכל לעצב את עמדותינו באופן חופשי. שטח צבאי סגור, נכון? מותר לה לצלם. שטח צבאי סגור. אחי, אסור לך לצלם. תעלה למעלה, אסור לך לצלם. שטח צבאי סגור, נכון? מותר לנו לצלם. שטח צבאי סגור. אני אשבור לך את המצלמה. לצערנו, לא רק שהחלטת בגץ בעניין לא סוקרה בכלי התקשורת הגדולים, גם הדיון הזה לא מתקיים בהם. במקום להיות עיתונאים נאמנים לאזרח, הם מעדיפים, שוב, לשמור על מעמדם כספקי המידע הבלעדיים לציבור ולשתף פעולה עם בעלי ההון. ובעניין דומה, פרשיית השחיתות שמסירה את המדינה בעניין הולילנד, מזכירה לכולנו את הסכנה שבהפקרת נכסים ציבוריים, הנכסים של כולנו, בידי אלי הון פרטיים. בהולילנד, כולנו יודעים, יצרו מפלצת מכוערת על חשבון הנוף הטבעי ורווחת התושבים, אבל רגע, גם הרפורמה המתוכננת במינהל מקרקעי ישראל, ביוזמת ראש הממשלה, אמורה להפוך את ההפקרות הזאת לרשמית ואת כל אדמות המדינה להולילנד אחת גדולה. אלא שלמרות מגוון ערוצי התקשורת, כולם, משום מה, בחרו שלא לעשות את הקישור המתבקש כל כך, ואת התוצאות ההרות האסון של הרפורמה הם לא ציינו. כנראה ששחיתות היא ידיעה שמוכרת יותר, מביאה יותר רייטינג, מאשר דיון קונקרטי במדיניות שתשפיע על כולנו. זוהי תזכורת נוספת לכך שנאמנותם של העיתונאים היא לא לנו האזרחים, כפי שהם מנסים לטעון, אלא לבעלי הערוץ. ולסיום, על הקשר בין חינוך, תאגידי תקשורת ומסחור. שימו לב לחיבור המטריד הבא. בעיתון סוף השבוע של ידיעות אחרונות נחגגה בכתבת ענק תחרות המורה של המדינה, המתקיימת ביוזמתם ובחסותם של תאגיד התקשורת ידיעות אחרונות וויינט, בשיתוף עם, כן, גוף ההימורים, מפעל הפיס, ועם האיגוד המקצועי של המורים, הסתדרות המורים. אז מי יקבע מי הם המצטיינים? בין היתר יהיו אלה התעשיינים דוב לאוטמן וסטף ורטהיימר, הגנרל לשעבר קצין חינוך ראשי אלעזר שטרן, מנהל המחלקה לחינוך בסוכנות היהודית, ושאר אנשי רוח, ביטחון ועסקים. לשלב הנוכחי של התחרות הגיעו מורים שעברו סינון על ידי חברת פילאט העוסקת במיון כוח אדם. בדקנו ומצאנו שמתוך 53 המורים שנבחרו, רק שניים הם מורים לאזרחות, דבר שיכול אולי להצביע על תפיסתם של יוזמי התחרות לגבי חשיבותו של מקצוע זה לחיים בישראל. כך התחרות חושפת שהחינוך אמור להכשיר את התלמידים לא לאזרחות פעילה של אנשים שמתקנים את החברה, אלא להיות חיילים צייתנים, בעלי הון נצלנים ונאמנים למערכת. אגב, למורים הזוכים תוענק חבילת שי, כרטיס טיסה להשתלמות יוקרתית במערכת החינוך היהודית ארצות הברית, וגם מנוי לשלושה חודשים לאנציקלופדיה של ויינט. המורים יזכו לעזור לוויינט לשווק את המוצר שלה, אנציקלופדיה אינטרנטית בתשלום, בכך שיוכלו לחלק לפי רצונם 40 מנויים לתלמידים שהם מוכרים. אגב, התחרות הייתה כנראה כל כך מוצלחת ומכניסה לוויינט, שהם כבר יוצאים בתחרות הבאה, הגננת של המדינה, וכל הפרטים איך לא, בידיעות אחרונות. עד כאן סדר חברתי להפעם, אנחנו מקווים שעניינו אתכם עם מידע אלטרנטיבי שלא מוצאים בעיתונות הרגילה. נשמח להתייחסויות ולהשיב על שאלות. תנו אלינו דרך המייל או הגיבו בטוקבקים. מאבקים מוצלחים לכולנו, ולהתראות בתוכנית הבאה. Yeah, yeah, yeah.